אני הגעתי מחברה שמתכתבת לך לפי חוקים של ספר אחר. הבעיה היא שבאיזשהו שלב אתה כבר לא יודע מה יותר חשוב. ספר החיים. תראי, עזבי אותך עוד היה, נו, הם פה לכמה ימים בלבד. הצגה קטנה, והופ, אני הולך לקרוא את ממלכת באדולינה. איך הבנות שלהם? שבוע שלא יודע. למה אתה מתכוון לשמורן? שבוע. שבוע? די. לא, אני לא יודעת. תסביר לי. שבוע כסף, שבוע חוכמה, שבוע... אל תתחילי עם המהפכה הפמיניסטית שלך. שבועות זה שבועות, וכולם יודעים מה זה שבועות. אבי, שומעים על מישהי שהיא שווה. למה הכוונה? לא רציתי. אני צריכה עכשיו מנהלת, לא אבל. משהו קורה מאחור. נו, אישה שאתה בשבילי. איזה יופי. שאני אגשש כדי שאתה תוכל למשש. אתה לא תגיד שקר, איך תגיד לו את גוניין? לא מסוגל. כבר חודשיים אתה מתייסר, איך פוחת לב, ממה אתה מתבייש? ואם תגיד לי לא, ותגיד לו, אתה כמוני, תמשיך קדימה לבחורה הבאה. אני לא כמוך, אצלי זה אמיתי. אני ממש אוהב אותה. ואצלי זה לא אמיתי? גם אני ממש אוהב את החברות שלי. העניין הוא שאצלי זו אהבה לטווח קצר. יום-יומיים, השגתי מה שרציתי, אבל נגמרה. זה ניצול. זה לא ניצול ולא שום דבר. זו התקופה. לאף אחד אין כוח לשלוח את הדברים. פעם, לקבל נשיקה ממישהי, היית צריך לקבל 300 מתנות, להתחנן על הברכיים ובסוף היית מקבל נשיקה ללחי. חיים קצרים, אל תיקח את זה קשה. אבל מה לעשות, איתה קשה לי. אתה מכיר אותי. אני לא סתם לא על ההורים, לא על המורים, לא על אף אחד. אבל איתה, אתה לא מצליח. אני לא מבין אותך, אביב. בית ספר שלם, מאות בנות חופשיות, אתה בוחר לי את האחת שבאה מבית חרדי. לא, ממש חרדי. חרדי אח שלי. אני אומר לך, ראיתי את אבא שלה, שחור מכף רגל ועד ראש. ואמא שלה, בזכוכית מגדלת אותי למחסור. מה אתה מדבר? אתה יודע איזה עומד בחורה צריכה בשביל לשבור ככה את כל החוקים של הבית ולעבור לבית ספר חילוני? אביב, זה לא עומק, זה הורמונים. מה יש לך? את הבנות זה הורמונים. לא חושב שטויות. שטויות. אתה יודע? בוא רגע, בוא. כן. כדי שלא פה. תקפי לאביב על הספר שבאת ממנו. אני תספר. היו בנים בכיתה? מה פתאום? הגזמת, הבנים זה מוקצה. זה לא כמו פה, פה יש גברים. וואלה. אוי, סליחה. פה יש בנים, באמת לא שמתי לב. עוד שאלות או שנגמרה ההתעניינות שלכם במצב? אביב, רוצה לשאול אותך משהו. ואתה שליח המצווה שלו? מוקצה, שליח מצווה. לא הגיע הזמן שתתחיל לדבר קצת בשפה שלנו? שלנו זה שלך ושל אביב? יודעת בדיוק מה זה שלנו. הלוואי וידעתי. היה לי הרבה יותר טוב בחיים. אז מה רצית לשאול? מה? אז מה את אומרת על התחרות? אני אומרת שלא ממש אכפת לי ומה שיהיה יהיה. לא מבינה. הרגשת לא טוב לעצרת, אבל הרגשת מספיק טוב למועדון. אז לא שלא רציתי, או שלא תפסיקי. את לא מפסיקה להתלונן שקשה לך בארץ, אבל מהר מאוד את לומדת את כל מה שלך. החוסר אכפתיות, החוצפה, התחמנות, והכי גרוע, לשקר. אני מצטערת, פשוט את מבינה, את מנחמת אותי, כאילו שזה אבא שלי שנרצח. זה ראש ממשלה. דוברה אודרה. נו, איך הייתה הצוות אתמול בלילה? גם שואלת, לא באמת אכפת לו. נכון. שאלתי מתוך תקווה שאבא שלי אותי בנימוס, איך הייתה המסיבה אתמול בערב. ואז אני אספר לך על פיצוץ של מסיבה, סקס, סמים ורוקינרול, מהדורת 2008. איזה עוצמה, איזה ווליום, איזה מתח מיני. תגידי, בסרט שלך גם היה מתח מיני? עזרת לי להכין פלקטים. ציפיתי שלפחות תגיעי לכמה דקות. רציתי, אבל כשיצאתי פגשתי את המח
Доброе утро. מה זה אומר? בוקר טוב. המלכה יפה וכל שוטה יממה. מדבר רוסית? כן, הם היו אצלנו אפילו במועדון אתמול. אז בואי טניה, יש לנו שיעור מזורז ברוסית. חשבתי שאת כבר לא מסוגלת לשמוע את השפה הזאת. למה לא מסוגלת? שפה יפה, פיוטית כזאתי. בואי, ענת, יש לנו שיעור מזורז ברוסית. תעזבי אותי. לי אין כוח במשחקים האלה. שנצח מי שנצח. למה? למה? אוף איתכם.